מאגר החקיקה הלאומי הוקם על ידי הכנסת, והמטרה העיקרית היא להקים מקום שבו יוצג כל המידע על חוקי מדינת ישראל, שעד היום לא הוצג כך. מאגר החקיקה הוא אחד הפרויקטים היותר מרשימים של כנסת ישראל שנעשה בשנים האחרונות. המאגר מגשים בצורה מדהימה את עקרון השקיפות, זה בדיוק החזון של חוק חופש המידע. אני מברך את מאגר החקיקה הלאומי של הכנסת על הזכייה באות השקיפות השלטונית של שר המשפטים. את כל החומר שאספנו אנחנו מציגים באתר חדש שהוקם, שבו מוצגים כל חוקי מדינת ישראל. לכל אחד מהם מוצגת היסטוריית החקיקה המלאה שלו. לכל אחד ואחד מהתיקונים אפשר לצלול ולהעמיק בהליך החקיקה. כל הנוסחים של הצעות החוק, הדיונים בוועדה ובמליאה, הכל זמין בלחיצת כפתור, אפשר להגיע לכל מסמך. מדובר בשיתוף פעולה בין לא מעט ממחלקות הכנסת. החיבורים האלה שאנחנו קוראים להם חיבורי הקסם, הם בעצם שיתוף פעולה בין החטיבות השונות והמחלקות בכנסת, הלשכה המשפטית, מזכירות הכנסת, אתר הכנסת, ארכיון הכנסת, ועדות הכנסת, חטיבת המידע ואגף התקשוב, אגף המחשוב שלנו. לפני שהוקם מאגר החקיקה, החומרים על הליך החקיקה של הצעת חוק וחוק לא היו זמינים בעצם בשום מקום מאוגד ונגיש. כנסת ישראל חרתה על דגלה את השקיפות לציבור הישראלי. כנסת תמשיך להוביל, לחדש, ליזום מהלכים להצגת המידע לציבור הרחב. כל הנתונים שאספנו ויצרנו על חוקי המדינה ועל הצעות החוק בהליך חקיקה, אנחנו מפרסמים אותם בשירות מידע פתוח או דאטה, וכך גופים שעובדים מול הכנסת יכולים להתחבר ולקבל את המידע ישירות למערכות שלהם. זה כלי עזר עוצמתי לעורכי דין ושופטים כמובן, אבל לא רק. הכנסת תמשיך לעשות עבור אזרחי ישראל כדי שיוכלו לעקוב אחרי הנעשה בה מקרוב ובשקיפות.